ברוכים הבאים לעוד פרק של יאללה טו דה קלאוד, היום אנחנו עם מייש, מייש פרק 6 ECS, מה קורה? יאללה, אני בסדר גמור, מה שלומך אבי? בסדר גמור, נהדר. על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכים לדבר על קצת כלי אוטומציה או כלי CLI שאנחנו משתמשים מול AWS, או במקרה הזה מול ECS, וכמובן מתבקש את השאלה למה. אנחנו, את כל הדברים שאנחנו עשינו בחמש פרקים הקודמים, אמרנו שאפשר לעשות את הכל דרך CLI, אבל הראיתי את הכל דרך הקונסול. הקונסול הוא מאוד מאוד יפה לדברים שאתה עושה one-off, אבל כאשר אתה צריך לעשות אותם באופן תדיר ובאופן רולינג ולנהל את זה בצורה בסקייל, הקונסול כבר לא מספיק, כי אתה לא יכול להרים את, לעשות את הדפלוימנט ב-30 קלאסטרים שונים, ב-4 ריג'נים שונים, בקליקים, כך המון זמן, המון מקום לטעויות, לכן אנחנו למדנו את זה מימים מימי העבר שלנו של ניהול לשרתים ותופעות דפלוימנט, הכל נעשה כמה שיותר בסקריפטים ובאוטומציה ובכלים שמנהלים את הדברים עבורנו. מחשבים הם טובים מאוד לעשות דברים כאשר אנחנו אומרים להם מה לעשות, אז אנחנו אומרים להם תעשו ככה וככה וככה בארבע מקומות שונים פשוט תשנו, הוא יעשה את הדברים האלו, אז לכן כלי אוטומציה, וכאשר אנחנו מדברים על ECS יש לי שלוש כלים לדבר איתכם היום. אחד, קודם כל הכי פשוט זה AWS CLI. כל מה שאני עשיתי בקונסול מקודם אפשר לעשות דרך AWS CLI. AWS CLI הוא כלי שניתן להתממשק איתו לכל ה-API'ים, יש גם AWS ECS, שזה חלק מהקומנטולים שאת אפשר לעשות בתוך ה-CLI, AWS ECS משהו, Create Cluster, Create Service, Create Task Definition, כל הדברים האלו מה שעשינו אפשר לעשות אותם גם דרך ה-CLI עצמו, צריך לעבור על הפרמטרים, יש help מאוד מאוד מסודר, יש כלים מאוד מאוד יפים שאפשר להשתמש במי שעשה אוטו-קומפליט כדי לנהל ולעזור לכם יותר, אבל אני מסתכל על ה-CLI כסוג של מקביל לקונסול כשאתה עושה one-off, ואנחנו רוצים לעלות רמה, לפחות לעלות רמה אחת למעלה של דברים שהם infrastructure as code. אם לא שמעתם את המושג הזה עדיין, infrastructure as code אומר שכמו שאנחנו כותבים קוד לאפליקציות שלנו, אנחנו רוצים גם לתחזק את המערכות שלנו באותו דבר, זאת אומרת אני מגדיר שאני רוצה VPC וקלאסטר וטאסק דפינישן ו סרוויס, והכל כתוב בצורה קודית, קוד. במקרה הזה, כקוד בדיוק, נכון? יש כמה אפשרויות להשתמש בדברים כאלו, יש כלים למשל כמו טרפורם, יש גם כלי שלנו של AWS שנקרא AWS CDK, the Cloud Development Kit, שאני מאוד אוהב, נותן לכם לעבוד עם אותם שפות תכנות שאתם מרגילים, Python, TypeScript, Node, Golang, .NET, אפשר לעבוד עם המון, סליחה, לא נדותן, C-Sharp במקרה כזה, אפשר לעבוד עם דברים כאלו, ולעשות המון עבודה בצורה, כמו שאתם רגילים ב-ID, אבל לעבוד מול ה-API'ים של AWS וב-CDK. אז אני רוצה להראות לכם קודם כל שתי דוגמאות של איך הדבר הזה נראה, בתוך הקוד, אתן לי רגע רק לשתף מסך. והדוגמאות אנחנו ניקח אותן מה-ECS workshop שלנו. מי שלא מכיר, יש לנו workshop שנקרא ecsworkshop.com, אפשר לעבור עליו כל המודולים, המון מודולים שמחולקים, איך לעבוד עם ECS, איך לעבוד עם הכלים שאנחנו הולכים לדבר איתם גם בנוסף לכך, ושתי הכלים שאנחנו רוצים לדבר איתם כרגע זה עניין של אחד מהם, הוא נקרא CDK, ודרך אגב הוורקשופ מחולק לשתי הכלים האלו כי זה שתי הכלים העיקריים. אנחנו נתחיל ב-CDK, CDK הוא שפת תכנות במקרה הזה שכרגע אפשר להשתמש בכמה וכמה שפות, כמו שאמרתי, TypeScript, JavaScript, C-Sharp, Golang, Python, וכאן אנחנו מגדירים, יש מה שנקרא constructing, שזה סוג של תבניות או מודולים, שאנחנו נבנו על ידי הצוותים, צוותי המוצר בתוך AWS, כדי להתממשק לסרוויסים. אז אם אנחנו מדברים וניקח דוגמה נורא פשוטה, אני כרגע קח דוגמה של CDK שיוצר, שכתוב ב-TypeScript, הגדרתי איזשהו מודול שאומר, תיקח בבקשה VPC, זה ה-VPC, Base VPC, תיתן לו שם, אני לא הגדרתי במקרה הזה מה הגודל ה-VPC, כמה סאבנטים צריכים להיות, מה ה-Cider Block שאני עושה, אם יש להם Public Subnet, Private Subnet, כל הדברים האלו יש להם Same Defaults שאנחנו מגדירים לכם בגלל המודול או ה-Construct הוא נקרא, כמובן אפשר לקסטן כל אחד ואחד מהדברים האלה במהלך הדרך, אבל אם אתם רוצים להשתמש ברגיל, אתה מקבל פה
VPC שהוא מחולק על שלוש סאבנט, שלוש AZs באופן אוטומטי, public subnet, private subnet, NAT gateway, internet gateway, כל החיבותים ביחד, על ארבע שורות כאלו של קוד, שמטפל בדברים האלה לבד. כלומר, לא צריכים לעשות את כל הקליקים שעשינו. לאחר מכן יש לי פה איזשהו קלאסטר, אני הגדרתי של קלאסטר, שהוא עושה, מחובר לאיזשהו VPC מאחורה, וסרוויס קופ סקיורטי גרופ, והקוד ממשיך וממשיך. אני לא הולך להיכנס לכל חתיכה וחתיכה בקוד, אבל כאשר אנחנו משתמשים בדברים כאלו, למשל ב-CDK, הוא יוצר בסוף CloudFormation Template, שאנחנו עובדים מולו, מול ה-CloudFormation Service ב-region, והוא פורס לי את כל הריסורסים שאני רוצה. למה זה טוב ל-developers? כי קודם כל זה כתוב בשפה שהם מכירים, הם לא צריכים ללמוד CloudFormation כשפה חדשה, או Terraform כשפה חדשה, הם מכירים C-Sharp, Python, TypeScript, JavaScript, מה שהם מכירים, יכולים להשתמש באותו שפה, ולהשתמש ולעשות, ולהשתמש במודולים ובקונסטרקטים האלו. ודבר שני, כמו שאמרנו, Infrastructure as Code. אם אני רוצה לשמור את ה-Infrastructure שלי, את ה-State שלי שאני רוצה לעשות לו deploy, הוא שמור לי כרגע כאן בקוד, כמו שיש לנו פה על המסך. אם אני רוצה לבצע בשינויים, עובר את כל התהליך כמו שהיה לי בכל דבר אחר. Pull requests, טסטים באמצע, שאני יכול לעשות בדיקות על הדברים האלו לפני שהוא עושה deployment לפרודקשן. זה כלי אחד. אם יש שאלות, תגיד לי, ואם אני הולך מהר מדי, תגיד לי גם. אני חושב שהגישה ל-CDK היא באמת עשו כלי שהוא כמו טראפורם, אבל פשוט למפתחים. מפתחים יודעים לכתוב קוד, הם פחות מבינים בתשתית, אז ממש כפפה, תפרו להם כפפה ליד, כדי שהם יגידו, רגע, אני רוצה, כמו שאני יודע לדבר, אני רוצה שתעשה לי את X, מאחורי הקלעים יש CDK עושה את הקסם שלו, הוא מייצר לנו CloudFormation, מיישם אותו מול אמזון, ואם הכל עבר כהלכה, אז יש לנו קלאסטר שהוא רץ. נכון, ומשתמשים באותם כלים כמו שהם רגילים, כל ה-ID, ה-PyCharm או ה-VS Code, כל אחד משהו רגיל, כל הדברים האלו מובנים בפנים, לא צריכים לשנות סביבה חדשה. הדרך השנייה שאני נורא אוהב אותה, זה החלק, הכלי הכי קל לעבוד מולו מול ECS, הוא נקרא Copilot, הוא כלי open source, כלי יחסית חדש והוא מתעדכן כל הזמן, הוא מה שאנחנו אוהבים לקרוא לו opinionated tool for interacting with ECS. זאת אומרת, הכלי שאנחנו נותנים לכם אפשרות לדבר עם ECS, אבל אנחנו קצת חושפים או מסתירים ממכם את כל הבלגן מאחורה. בדוגמה שאני רוצה למה מקרה כזה, CLS, Copilot, CLI, מורידים את הכלי, מתקינים אותו במחשב שלכם, ולאחר מכן זה פשוט, וניקח לכם דרך איזשהו workflow, שאני מקווה שהוא עוד לא התחיל, בואו נעשה רגע חדריף בשדף שהוא יתחיל מההתחלה. וניקח לכם דרך איזשהו workflow. לוקח בזמן, למה הוא עושה reload? חבל. מה עושים בעצם זה דוקר פול? הקופיילוט CLI עצמו, מה שהוא עושה, הוא נותן לכם סוג של guided journey, מה אתם רוצים לעשות. כלומר, אם אני רוצה לעשות front-end או back-end service, אם אני רוצה לעשות web load balance service מאחורה ברקע, הנה, בוא נלך מה הוא הולך לעשות. אני מתחיל עכשיו שוב. נעשה קופיילוט, הנה, והוא יתחיל לשאול אותי שאלות. תן שם לאפליקציה. איזה סוג אפליקציה היא צריכה להיות? אם זה load balance web service, back-end web service, יש לנו עוד דברים, הדבר הזה כבר לא כל כך עדכני מבחינת הדבר הזה, נותנים לו שם לסרוויס שלנו, מאיזה אימג' אנחנו עובדים מולו, כלומר מה הטאסק ממנו, מה האימג' ממנו הטאסק ייבנה, ולאחר מכן הוא מתחיל לבנות את האינפרסטרקציה מאחורה, הוא בונה את ה-VPC מאחורה בשבילך, הוא בונה את environment, והוא מתחיל לשאול לך אם אתה רוצה לעשות deployment test, הוא יעלה את כל האינפרסטרקציה מאחורה, את ה-load balancers, את ה-task definition, את ה-service, את ה-target groupים, את ההגדרות, כל מה שהוא צריך, אתה רואה הוא מתחיל לבנות cluster, הוא מתחיל לבנות subnetים, לוקח את ה-image, דוחף אותו ל-ECR, מכין את ה-repository, מחבר את כל החיפושים מאחורה ברקע, הוא כלי שעוד יותר חושף ממך את הבלגן, כדי להגדיר את כל זה ביחד, להשתמש בקופייל CLI, כלומר להגיע למצב של העלית הסרוויס מדוקר אימיג' למה שהוא רץ ב-ECS בקופיילוט, לוקח לך אשכרה 4 דקות, חוץ מהזמן שאתה מתאים שהריסורסים יבצעו. כמה שאלות, אתה מגדיר מהדוקר פייל, איזה סוג האפליקציה, והוא נותן לך חזרה את כל הדברים שאתה צריך, בלי לבנות את כל הדברים מאחורה שתצטרך לעשות אותו בעצמך. אוקיי, מגניב.
וכמובן אפשר לעשות לו כמה, יש לו rich environment, יש לו איזשהו מנגנון עשיר מאחורה. מה אפשר לעשות? לעשות את הדפלוימנט לא רק דרך guided questionnaire, כלומר אינטראקציה, אפשר כמובן לעשות את הדפלוימנט מאיזשהו קובץ שהגדרת מראש, במידה ואתה רוצה לעשות את הדבר הזה באוטומציה. שוב חוזרים לאינפרסטרקצ'ר סקוד, יש לי הגדרה מסוימת בקופיילוט environment שלי, אני יכול כבר לעשות את הדפלוימנט מקובץ, במקום לעשות את כל הקליקים ידנית ולעשות את הדברים יד. מגניב. עכשיו, אם נגיד הייתי שואל אותך על טראפורם, אז אם הייתי רוצה נגיד לנהל טראפורם או ליצור את כל הקלאסטר, נגיד שאני כבר היום עובד עם טראפורם, אז אני יכול בעצם לנהל את כל ה-ECS שלי, גם את התשתית עצמה, ולאחר מכן ליצור גם את הסרוויסים ואת הטאסקס באמצעות טראפורם. נכון, יש מודולים שנכתבו מה-third parties, מה-community, שנותנים גם התממשקות לכל הדברים שיש לך בתוך ECS, כל הפקודות כמו שאתה רצית לעשות גם ב-CLI או גם ב-Copilot או גם ב-CDK, בגלל שהם API'ים וכתבו בשבילהם מודולים, אפשר לעשות את אותו דבר גם עם טראפורם עצמו. בהחלט כן. מגניב. יאללה, מדהים. אז מייש, תודה רבה. תודה לצופים שאיתנו, צופים איתנו. בכיף. אנחנו נשמח לפידבקים כדי שיהיה לנו רעיונות לעוד פרקים. ועד הפעם הבאה, להתראות. יאללה, להתראות.